ברוכים הבאים למכת פתיחה, הפודקאסט של מנהלי עסקים והמנהלים הבכירים בישראל מטעם מכירי אקדמית אונו. בטניס, מכת הפתיחה היא אחת המכות החשובות ביותר. זו בעצם מיומנות שהשחקנים המובילים בעולם מפתחים כדי להצליח. בכל פרק הארח פה מנהל בכיר או מנהלת בכירה מכל ענפי המשק, ונבדוק האם יש מכת פתיחה גם בעולם העסקי. נדבר עם המנהלים הבכירים, בוגרי הפקולטה למנהל עסקים של מכירי אקדמית אונו, ונשמע על מסלול ההצלחה, האתגרים, החלומות וקבלת החלטות עסקיות. אז אני אנדי רם, טניסאי עבר, יזם, מרצה ופעיל חברתי, שמח לארח היום את דניאל ספיר, מנכ"ל סלקום לשעבר וכיום מנכ"ל אלקטר פאוור. שלום דניאל. שלום. מה העניינים? מצוין. מצוין? כן. יחסית לסיטואציה, יחסית למצב, חוץ מהמציאות, הכל טוב. חוץ מהמציאות. כן, האמת שמציאות מוזרה לנו. כן. אני שמח שאתה פה. תודה רבה שהגעת. בטח תקופה כזאת, בטח עמוסה לא מובן מאליו. כן. מעריך את זה מאוד. אני אגיד לך שקראתי עליך לא מעט לפני שבאת. אחד הדברים שהכי הרשימו אותי, זה דווקא בילדות, בגיל 15, שעברת ניתוח לא פשוט, קיבול לך את הרגל, וחזרת לבית ספר, ולא רק שחזרת, חזרת להיות אלוף בית ספר ל-2,000 מטר. אלוף בית ספר 2,000 מטר, אלוף בית ספר קפיצה לגובה, נבחרת כדורסל, נבחרת כדור מים, וגם בסוף מרכז שבט בצופים. שאני הייתי בהלם, בתור ספורטאי, אני יודע מה זה ריצת 2,000. אני יודע כמה קשה לרוץ עם שתי רגליים בריאות. איך עושים את זה? תראה, אני חושב שבמיוחד בריצת 2,000, שזה לא ריצה ארוכה, זה לא ריצה שכאילו צריך להתאמן אליה הרבה, רצים עם הלב. עם הלב? עם הלב, לא עם הרגליים. ועדיין עשית את זה. כן, כן. בסדר, שוב, אני חושב שזה לא מרשים. זה היה משהו שרצה להוכיח כאילו, כי בסוף חזרת מפציעה כזאת והיה חשוב לך, אני רוצה להיות אלוף. כן, אני בכלל, כל מה שאני עושה, אני תמיד משתדל להיות הכי טוב במה שאני עושה. וזה טריוויאלי. ואז אתה, כי כולם יכולים לרוץ, אבל צריך את האקס פקטור, עכשיו אני לא עצן, כן? אבל צריך את האקס פקטור של הלב, וזה מחפר, כי כמה זמן זה? זה 7 דקות, 6.5 דקות, זה לא מרתון, שזה צריך להתאמן, וזה קשה, וזה סיבולת, וזה תזונה, וזה זה, זה 6 דקות, תן את כל הלב שלך. אם לא הייתה לך את הפציעה, אתה חושב שגם היית... ברור. חשוב לך לבוא ולהיות מספר אחד ולהוכיח. כן, זה מהבית. זה מהבית. מכין אותך לזה. כי גם הייתה לך בעיה של... דיסלקציה שהיית יוצא יותר, ותואר ראשון, ותואר שני, וכאילו... זה משהו ש... הכל זה מתחיל בהורים. בתור ילד שאחרי שבוע הייתה לו רשלנות רפואית שיצרה נכות, לא נולדתי עם נכות, אבל אחרי שבוע עשו לי פרוצדורה ועשו אותי נכה ברגל. ההורים לא ויתרו. ההורים לא ויתרו. והתייחסו אליי כאל ילד רגיל, בריא, בלי מגבלות, אז אתה משחק כדורגל, ואתה בין ניתוח לניתוח כשיש לך גבס, אז אתה יוצא לגינה ומתלכלך בבוץ, ואתה מתנהל רגיל. אז אתה רגיל. ואם אתה רגיל, אז תיתן את הכל ותהיה הכי טוב שאתה יכול, ותנצח. חוויות האלה עיצבו אותך בתור דניאל של היום, מי שאתה היום? כן. הדברים האלה? חד משמעית, חד משמעית. גם עכשיו אני האח הקטן, יש לי 3 אחים גדולים, גדולים ממני, מוכשרים ממני, 2 בנים חזקים ממני, תחשוב, אתה צריך לפתח עמידות. לפתח עמידות. אתה מדבר על ההורים, שגדלת בית מאוד תומך, ומאוד עודדו אותך וחיבקו אותך. היום אתה אבא, נכון? ל4 ילדים גם. 4 ילדים. קרייריסט מטורף, מצליחן, שאנחנו תכף נדבר גם על כל העולם העסקי, שבשביל זה התכנסנו כאן היום. איך שילבת בין הבית לילדים? תראה, קודם כל, כמובן שמשלמים מחירים. אבל באירוע של הילדים, אז הדבר הכי חשוב זה לבחור את הבת זוג המתאימה, שאני מפרגן לעצמי, כנראה בחרה אותי, אבל שתחנך, תגדל ותשלים את מה שאתה חסר. מהצד השני, אני עברתי לשיטה שנקרא לה בשם קוד, שיטת הנקודות. על מנת להיות נוכח, ועל מנת לא לפספס, אז בכל מה שהיה נקודות, אני מאוד השקעתי. אז מה יש נקודות? אז אני אומר את זה כאילו בצער, אבל זה גם באישיות שלך מתחבר או לא מתחבר.
להקריא סיפור לילדים, אני פחות טוב. ואני גם חושב שבסוף, ביום-יום, זה לא מה שמזכה אותך בנקודות. אבל לא היה משחק כדורסל של הילדים שהפסדתי. ולא היה אספת הורים שהפסדתי. ואם צריך הורה מלווה לטיול, אז אני אהיה הורה מלווה בטיול. ואם צריך להסיע או להביא, אז זה דברים שזוכרים הם נקודות. עכשיו, ארוחה של יום רביעי בצהריים, זה ארוחה בלי נקודות. אבל ארוחת יום שישי, אני על המטבח. אני בנקודות. אז בסוף זה קצת מחפר, אני מקווה שהם... אתה מצליח כל אחד לתת לו את הזמן. כל אחד ומה שחשוב לו, וכשהבן היה כדורסלן, אז עם הבן, עכשיו הבת היא כדורסלנית, אז אני עם הבת, וכשהבת בתואר, ויש חלוקת תעודה של מצטיינת עכשיו, אני לא אפסיד את הטקס, אני אבוא לטקס. עכשיו, אני מוצא את עצמי בטקס עם כמעט בלי הורים, אבל אני לא, אני אהיה ההורה שבא ללוות את הבת שלי. אז אף פעם לא הרגשת איזה פספוס שכאילו בא זה על זה או איזה משהו, איזה חרטה כזאת או אחרת? אני חושב שבזמן איכות כן, אבל בסך הכל לא. וזה מצטרף, הפיצוי. אז בגלל שהמצב הכלכלי הוא טוב יחסית, אז הטיולים השנתיים, כל של המשפחה, השבוע ביער השחור והשבוע בהולנד, אז אתה נותן את כל כולך במקומות האלה, וזה איכשהו מייצר פיצוי על זה שאתה מגיע מאוחר הביתה בזה ויוצא מוקדם. הם מקבלים הרבה מעבר. אני חושב שמורים אבא שעובד ואבא שבסוף הם מקבלים מערכים טובים בבית. אני מדבר על זה גם באופן אישי גם, אתה יודע, כי אני נסעתי 9 חודשים בשנה לא הייתי בארץ, בחול. נסעתי שני ילדים, הראשון לא הייתי בלידה, והשנייה הייתי יום וטסתי לחודשה. המון דברים כאלה ש... אז אני מספר לעצמי את הסיפור הזה שבכל... בסוף, הזמן האיכות הוא יותר חשוב מהכמות בסוף. אני מקווה שאתה צודק, אני מקווה שהפסיכולוגים בהמשך לא יעלה לי בפסיכולוגים לתקן את כל מה שקלקלתי. מה שבטוח נתתי ואני עדיין נותן, ואני נותן את זה בהכי הרבה שאני יכול, זה אהבה. אני נותן את כל האהבה שאני יכול לילדים שלי. מה שמגדיר אותי זה מצד אחד ההורים, האחים, מהצד השני זה המשפחה הגרעינית שלי, ואני מאוד מאוד שמה ומשתדל. אנחנו פה בפודקאסט שקוראים לו מכת פתיחה. מכת פתיחה, איזה הפתעה, נכון? כן. אייס. רק אתה עושה לי אייס פה. לא, לא. הסיבה למכת פתיחה, ואני שואל את כל המנהלים שמגיעים לפה לשבת, זה שבטניס מכת פתיחה, זה המכה הכי חשובה שיש. אתה מכיר טניס, טניסאי, מי שבטופ העולמי, בדרך כלל יש לו מכת פתיחה טובה. זה משהו שהוא מאוד הכרחי כדי להצליח. ואני שואל, אם בעולם העסקי, למנהל בכיר, למנכ״ל בכיר יש מכת פתיחה, איזו תכונת אופי מאוד חשובה שצריכה להיות לו כדי להצליח. שאלה מורכבת. התשובה היא ש... קודם כל אני לא בטוח שאני מתחבר להגדרה שמכת הפתיחה היא המכה הכי חשובה. ברור שאם לא תענה למכת הפתיחה אז נגמר המשחק או הנקודה, אבל אני חושב שכל מנהל מביא איתו ערכים אחרים, משימות אחרות, שיטות אחרות, ואין מתכון בטוח שהוא המתכון שאם זו המכת פתיחה שלך אז אתה תצליח. זה שונה ומיוחד, וזה גם במיוחד כי מנהלים באים מדיסציפלינות שונות. זה בא מהכספים. החוזקות שלו באות מההבנה מספרים וניתוחים ודברים שכאלה. הוא בא משיווק. ההבנה שלו מגיעה מההבנה הצרכנית. הוא בא מהלקוחות. אז כל אחד יש לו את המכת פתיחה שלו. אז אם אני ממשיך באנלוגיה שלך, אז יכול להיות שזה לא המכה הכי חזקה, אבל הכי מסובבת, ואולי לא הכי מסובבת, אבל הכי מדויקת, וכי... אז אני שואל, נגיד, סם, התמדה, עבודה קשה, להסתדר עם אנשים או כאלה דברים, שזה הכוונה שלי, ואם נגיד אני שואל אותך, מה הסיגניצ'ר שאת שלך, הדבר שמייחד אותך מאחרים? אז תראה, אז אני באופן מובהק, אוהב לקוחות, אוהב עובדים, ודורש מכולם את מה שאני דורש מעצמי, שזה המון, ובתמורה אני מקבל המון. אתה איש של אנשים. אני איש של אנשים. וכשאני שואל עכשיו על המכת פתיחה, אז אני ממשיך איתך. נכון, הרבה אנשים גם אין להם מכת פתיחה חזקה בטניס. הם קטנים, נמוכים. ועדיין מגיעים לטופ העולמי, כי הם מצליחים להתגבר על זה בכלים כאלה ואחרים שהם מפתחים. נכון.
יש משהו כזה אצלך שהוא קצת פחות טוב ופיתחת כדי להתגבר עליו? כן, אז אם אני שם בצד את כל, נקרא לזה, הנכויות, הפרעות, הפרעות קשב וכל העולמות, נקרא להם, המאוד מאוד אישיות, שאני מתגבר עליהם, הם נן אישו בשבילי בכלל, אני חושב התכונה שמחפה אצלי על דברים אחרים, זה הרצון שההצלחה לא תהיה שלי, אלא של כולם. החתירה לווין-ווין מאוד מאוד חשובה לי. חשוב לי, וזה לא משנה אם זה עובד או לקוח או ספק או אני לא מנצח לבד. אני מנצח עם כולם. וזה קצת שונה מהרבה מנהלים אחרים שאני מכיר. וזה, אני חושב שזה תכונה חיננית. אני גם חושב שזה מזכה אותך בביטוי הפולני יקי יידישי מנץ' ואין משקל למנץ', אתה לא יודע להעריך את כמה זה תורם לך. זאת אומרת, זה כאילו לא התבלין שאתה חייב בתבשיל עצמו, אבל זה התבשיל שאתה תחזור למסעדה. אתה רואה טעויות שמנהלים עושים? איזה טעויות אתה רואה שמנהלים עושים? כולם עושים טעויות, כולם עושים טעויות כל הזמן, גם אני כמובן. זה נגזרות של אי הערכה הנכונה של הכוח, שלך או של מי שאתה מולו. יהירות, זו תכונה שהיא מאוד מסוכנת ויכולה לעמוד באחוריך. יש הרבה מאוד תכונות שמכשילות אותך. כשאתה מקבל תפקיד חדש, מה האסטרטגיה שלך? אז שוב, אצלי זה קל. אני מתחיל מלמטה. אני לומד את האירוע מראשון העובדים, שים לב, לא אחרון העובדים, מראשון העובדים עד למנכ״ל, שהוא האחרון. אני לומד את האירוע הזה, מנסה ללמוד אותו הכי טוב שאני יכול. וזה סוחף. אני לומד, והם נסחפים. היו לך גם מקרים של התחלות לא טובות? לא. תודה לאל, לא. כל התחלות כל מקום שהגעתי, הכנות והאותנטיות מאוד מאוד סוחפת, ולא היו לי התחלות לא טובות. אתה מדבר על אותנטיות ועל השיטת ניהול שלך, אתה ידוע. בכל אופן, מה שאני שמעתי, בתור מנהל, מנכ״ל עם הרבה הומור. כן. אתה אוהב להשתמש בזה, ואתה מאוד קליל יחסי. כן. איך הדבר הזה משתלב עם בסוף ההומור, ואתה מנהל ומקבל החלטות, ומעביר החלטות, לשמור על דיסטנס עם העובד שלך? כן, אז ההומור... איפה, זה לא מתבלבלים פה? אז ההומור לא קשור לדיסטנס, אז אני מרחיב לך את הסיפור של ההומור. קודם כל, הומור הוא מסוכן. הוא מסוכן, יש בו סכנה. אתה בעולם של פוליטיקלי קורקט, בדיחה לא נכונה, אולי חצי גסה, אולי רבע גזענית, אולי שליש, זה צריך להיזהר. עכשיו, זה מסוכן, אני אומר את זה, ויכול להיות שגם אני נופל, זה מסוכן, זה יכול להיות נורא מצחיק, אבל זה מסוכן. אני מקווה שהאותנטיות והמנשיות והדברים האלה קצת מחפר על האירוע הזה, וזה מאפשר להכיל את האירוע הזה. ולשאלתך, לא רק שזה מבלבל, זה מבלבל בטירוף את הצד השני, אבל כי הוא לא מבין באמת. לפעמים יש עובדים שלא מבינים, רגע, אז הוא מצחיק, אז אולי הוא לא רציני, או הוא מצחיק, אז אולי הוא לא מתכוון, ולא, זה מאוד מבלבל, ואני מוצא את עצמי מדייק את האנשים, אבל הסוד באירוע הזה, זה שאני לא מצחיק בשביל שאחרים יצחקו. אני מצחיק בשביל שלי יהיה מצחיק. עכשיו, כשלי מצחיק ולי טוב, אז לסביבה טוב. וכשלסביבה טוב, אז התוצאות משתפרות. אז עם כל הרגישות והמורכבות הזאת, אז תודה לאל, הגעתי יחסית רחוק, וזה הצליח לי, אבל כמובן שאני ער כל הזמן לזה שזה גם קצת מסוכן, ושאני צריך מדי פעם להסביר לאנשים שכן, סיפרנו בדיחה, או כן, צחקנו על אירוע,
אבל זה לא במקום לעמוד ביעדים, זה לא במקום לעמוד במשימות, זה לא במקום לתת דוגמה אישית, וזה לא, אם אני צוחק, זה אומר שאני חפפן, כי כאילו המצחיקים הם חפפנים, לא, לא, אני לא חפפן, אז זה מבלבל מאוד. אתה, אתה כן מנהל מאוד אהוב, חשוב לך להיות כזה? כי אתה, אתה עובד זה מזין, בזה? זה מזין אותי, זה נותן לי כוח, זה כמו, שוב, באנלוגיות לעולם שלך, מחיאות כפיים של הקהל, אתה לא משחק בשביל הקהל, אתה משחק במקרה שלך בשביל ההכנסה. נכון, ההכנסה. אבל אם אתה לוקח את זה לעולם שלי, אני היה מאוד מאוד חשוב לי. אני בן אדם שמאוד חשוב לי אהבת הקהל, אני משחק בשביל הקהל, אני חי מזה, אני נושם מזה. השותף שלי, יוני, היה פחות חשוב לו. היה פחות מאוד כזה מתחבר לאנשים, אני הייתי עושה את הקשרים. לי היה חשוב, בגלל זה אני שואל אם אתה מאוד חשוב, מאוד לי, חשוב לך. מאוד חשוב לי, כי הבנתי שזה בעולמות של ה-secret sauce, זה תבלין. אחד הדברים הכי מלחיצים, אני לא איש צבא, אבל, ויש לי הרבה אנלוגיות צבאיות, אבל אני חושב שהדבר הכי מלחיץ מפקד, זה שהוא אומר אחריי, ואחרי חצי קילומטר מגלה שהוא לבד. אני, זה לא יקרה לי. אני אחריי ואיתי. זה ה... אז מה מניע את האנשים שאתה עובד איתם בעצם? אז קודם כל אני חושב... להיות מחוברים לעסק? אז קודם כל אני חושב שזה שאני מכבד מאוד את כולם, כל הזמן, זה מניע אותם. אני אוכל ארוחת צהריים עם העובדים, אני מדבר עם העובדים, אני מתייעץ איתם, אני לא חושב שאני יותר חכם, אני לא חושב שאני יותר מוכשר, ואני יודע שאני לא יכול בלעדיהם, והם בתמורה. מחזירים לך. מחזירים לי. יש איזו החלטה עסקית שאתה מצטער עליה? כן, יש, כמובן, שוב, ככל שאתה גם מנהל בכיר יותר, יש לך החלטות יותר. מה, תספר לי? אז בתפקיד הקודם-קודם, חברת תקשוב, חברת המוקדים הגדולה בישראל, 10,000 עובדים, כשהתחלתי היא הייתה קטנה והפסדית, וכשעזבתי היא הייתה עם 10,000 עובדים, 12 חברות בנות ורווחית ונותנת שירות לטעמי מצוין. בצמיחה הזאת, אז רכשתי חברה, והיה ברור לי, ראיתי את הכוכבים מסתדרים, ואיך החברה הזאת, עם חברה קשה והפסדית שקנינו בזול, הופכת להיות הצלחה מסחררת, וזה תפח על פניי. אני קורא לזה דרך אגב חטא הגאווה, בהקשר הזה. אמרתי, זה יהיה כזה קל וכולם זה. זה היה בעולמות האונליין, ו... אני חושב שכמעט כל חברות האונליין נסגרו מאז. זאת אומרת, אפשר לראות, אז ריאלי סגר, וזה סגר, והוא סגר, וזה מבאס. אבל אני חשבתי, כאילו ראיתי את התוכנית, אמרתי, נה, זה צ'יפסים, זה אני מנצח את זה בדקה. אז כן, למה אני כמובן. ואיך התמודדת עם זה? אתה יוצא מהכישלון הזה. אז קודם כל, הלכתי לפני שסיימתי את הטיפול באירוע הזה, אבל ההמלצה שלי הייתה להודות בטעות ולקפל ולסגור את האירוע הזה. זו חוכמה עסקית מאוד חשובה לדעת לא לזרוק כסף טוב אחרי כסף רע. זו חוכמה, כי אתה מתאהב ואתה גם צריך להודות בכישלון, אז זה לא קל, בטח לאגו, למי שיש אגו מפותח. אז כן, אז אני המלצתי לסיים את האירוע הזה, ובאמת סיימו אותו, לקח להם עוד שנה וחצי. ועל הצלחה כנגד כל הסיכויים, יש איזו הצלחה שאתה זוכר? אז אני חושב ש... הצלחה הכי גדולה שלך? אז קודם כל, הנה אני משתמש בפתגם ואומר שהכישלון הוא יתום. ההצלחה זה של כולם. וואי, איזה משפט הבאת לי עכשיו. זה משפט של אבא שלי, זכרו לברכה, אני תמיד אומר לי את זה. מדהים. אז אני שמח. אז ההצלחות שלי, שים לב, ברבים, ההצלחות ברבים של כולם. להצלחה אבות רבים, הכישלון הוא יתום. נכון. אז להצלחות שלי יש הרבה מאוד אבות, ואני גאה בהם, וכל אחד מהם עזר ותרם. אני חושב שהמהפכה של תקשוב הייתה הצלחה פנומנלית. אני חושב שבתפקיד, כשהייתי סמנכ"ל המגזר העסקי של פלאפון, המעבר מרשת נכה ומוגבלת לרשת המנצחת והטובה בישראל לאותה תקופה, הייתה הצלחה מסחררת. אני גם חושב שהשלוש שנים האחרונות שלי בסלקום היו נהדרות. מחברה עם הפסד של 170 מיליון שקל ב-2020, לחברה שמרוויחה 150 מיליון שקל בכזה טווח קצר, זו הצלחה מסחררת. יש הרבה הצלחות,
יש אבל... הצלחה ב-2004, כשהיית סמנכ"ל מכירות של 013, נכון, אתה מגדיל את הלקוחות פי 8. כן. איך עושים דבר כזה? שוב, אז במקרה של 013 ברק, בכל מקום, אתה צריך לזהות ולמצוא יתרון יחסי, וללכת איתו בכל הכוח. וב-013 ברק היינו הכי קטנים והכי מאוחים, ונכנסנו אחרונים לתחום של האינטרנט. ושוב, אבות רבים להצלחה. חברי הטוב רם גורון, שסיים בבזק כדוגמה, היה סמנכ"ל השיווק, והחלטנו שאנחנו תוקפים בכל הכוח, ופשוט נגסנו במתחרים בטירוף וצמחנו מאוד מאוד מהר, עם צוות של סיירות מאוד מאוד מחויבים ויעילים, שכמובן עם כולם אני עדיין בקשר וכולם חברים, כי כשיש לך חוויה מכוננת, אז אתה אז מגבש, כמו בטירונות בצבא או כאלה, אז כולם עדיין חברים, ועשינו באמת אירועים מאוד מאוד גדולים לדאטה אינטרנט, תחילת לדאטה אינטרנט בישראל. אז זה מהפכה ממש. ממש הייתה מהפכה, מהפכה. הצלחה, כיף. אם אני, כשאני יושב מולך עכשיו, אני בא לרעיון עבודה, איזה תכונות אופי אתה מחפש ממני, בשביל שיעבוד אצלך ושאתה רואה שיכול להצליח? תראה, אז אם אתה לא עם אנרגיות טובות, אל תבוא. אני פחות מתחבר ופחות מסתדר לי מרירים, לעומתיים, קטנוניים. חשוב לי מאוד העבודת צוות שאתה תעשה, מאוד חשוב לי. חשוב לי הדוגמה האישית. אני מעולם לא שאלתי עובד שלי מתי הוא התחיל או מתי הוא הלך. זה לא חשוב לי, אבל חשוב לי שהוא נתן... אז איך אתה יודע, הוא בא, מזייף, אתה שם לב, אתה רואה. אתה רואים את זה, בדיוק, זה בדיוק העניין. יש איזשהו חשיבה שחצנית של כל מיני אנשים שלא רואים, רואים הכל. אין סודות, רואים מי מחפף, רואים מי משתדל, רואים מי מתאמץ, רואים מי לא יכול. הכל, הכל גלוי, אתה בהסתכלות של שעה על חדר, אתה מקבל ניתוח מדויק של מי איתך בריצה ומי תוקע לך את הריצה. אין סודות, הכל גלוי. ההתלהבות אז חשובה לך. מאוד חשוב. מישהו שמול לך את הנמרצות. נכון. עשית פה תואר ראשון, יש לו משהו דומה קצת פה בקטע. עשינו תואר ראשון ושני, עשית את זה פה בקריה האקדמית אונו? את השני עשיתי פה. את השני, במה עשית תואר? ב-MBA, מנהל עסקים. איך זה השפיע עליך? זה השפיע עליך מבחינה ניהולית? תראה, אני הגעתי, קודם כל כן. זה גם בתכונות שאפשר לדבר עליהן, אני כל הזמן לומד. אני נהנה ללמוד. זה מעניין אותי ללמוד. ושוב, אני לומד בשביל עצמי. לא בשביל שאני אצליח בתפקיד. כי זה טוב לי, זה פותח את המחשבה. וכשנרשמתי לתואר השני, אז נרשמתי בתור מנהל בכיר. מאוד. ומתוגמל מאוד. ולכאורה לא צריך תואר שני. מה אני צריך את זה? כבר השגתי. מי שעושה תואר שני בשביל שהוא יהיה מנכ״ל גדול, אז אני כבר הייתי מנכ״ל גדול, אז מה אני צריך את התואר השני בשביל... לא, לקחתי את התואר השני ללמוד. והצליחו לרכז פה קבוצה מאוד מאוד איכותית של מנהלים בכירים, מנהלים מנוסים, מגוון דיסציפלינות שונות, שאתה פחות נחשף אליהם בעבודה שלך. זאת אומרת, מה לי ולשוק התרופות? לא קשור. אבל הנה פתאום יש שתי סטודנטים שבאו מהעולם הזה, או מתחום האנרגיה. היום אני כבר שם, אבל אתה לא מכיר, אתה לא יודע. ויש מתודולוגיות שונות ושיטות השונות, ומה חשוב ואיך מנהלים. ואתה מתכנס בכיתות האלה עם מרצה. אתה זוכר אחד המרצים? אני זוכר את כל המרצים, אבל אל תכשיל אותי בשביל. לא, לא מכשיל, בלי איך שלא, זה הכל בפעל, וגם מה שלא, אנחנו נוריד מה שלא, שאנחנו לא נרצה. אני פשוט חלש בשמות. מהרגע שאתה... עיקרון ניהולי שאתה זוכר פה, איזה משהו שזוכר. אני אספר לך, אבל מהרגע שאתה עובר את ה-100,000 עובדים שניהלת, אתה כבר, יש לך פטור מלזכור שמות של חברים, מכרים. אני הייתי רוצה שגם מישהו שאתה לא מנהל עובדים שיהיה לי את הפטור הזה. אז אני, יש לי פטור כזה קטן, אני מצטער, לוקח לי זמן עם השמות ואני שוכח שמות אחר כך.
כן, היו כמה מרצים מאוד מאוד דומיננטיים ומעניינים. זליחה למשל, הוא נותן גם הרצאה מאוד מאוד מעניינת, אני לא מסכים עם חלק ממה שהוא אומר, אבל הוא בהחלט, מה שנקרא, הוא עושה את הדיבייט של מה שהוא חושב מאוד מאוד יפה, וגם העבודת סיום שלו היא עבודה בעיניי ברמה של גאונות, של תסביר אתה למה אני טועה, או למה אתה חושב אחרת ממה שאני חושב, וזה אירוע מאוד מאוד יפה ופותח את המחשבה. אז הוא למשל... זה השפיע לך מבחינת מנהל ה... אז תראה, אז קיבלת קצת כלים נוספים כאלה, כי כבר באת בתור מנהל בכיר. אז בגילי המתקדם, שזה אולי לא מתקדם מספיק, אבל כמות הניסיון, 30 שנה ניסיון בניהול, אז אתה משנה לא את הצבעים, אתה משנה את הגוונים. אז זה מעמיק את האדום, האדום יותר לוהט, והכחול יותר עמוק, וזה נותן לך זוויות וניואנסים ומחשבות, ומחדד דברים שכבר שכחת. והיה סדנה של מבחן אישיות, שממנה אתה משליך על מי העובדים שמתאימים לך. ואתה מוצא בקבוצה, שמי שמתאים לך, יש לו את אותו דירוג שלך, פתאום, שאתה, המבחן עשה, שאתה יודע שהוא בא לך טוב, נכון? אתה אומר, הוא בא לי טוב. ואז אתה רואה שבמבחן הוא קיבל את אותו מאפיין. אתה אומר, וואלה, איזה קטע, זה באמת, זה עובד. סליחה על המילים, אבל אחר זה עובד. זה עובד. זה נחמד. אני רוצה שנייה לגעת בקצרה בסלקום, כי קרה שם משהו מאוד מפתיע. היית מאוד מוצלח, והצלחת, הבאת תוצאות מדהימות, וביום אחד פתאום מפתיע את כולם, ואומרים לך שצריך ללכת. כן. מה היה שם? תראה, אז קודם כל, אז אני... ירחיב... זה שיעור שאתה לוקח מהדבר הזה? כן, בטח. אני ארחיב את זה למעלה, אבל אני אקח את זה יותר. קודם כל פוטרתי. עכשיו, מנהלים בכירים לא אומרים את זה. הופתעת שפוטרת? לא. תוצאות לא היו טובות? התוצאות היו נהדרות. פוטרתי. וזה בסדר, ותראה איזה יופי, ואני אומר שזה בסדר, ואני אפילו מפרגן למפטרים, זה בסדר. אתה בסוף, במקרה האישי שלי, קרו גם כל מיני אירועים שהם ממש ממש טובים. זאת אומרת, מכרתי חברה את סלקום לרוכשים המאושרים, אחרי שניסו למכור את החברה הזאת, שלושה מנכלים, שני בעלים שונים, ואני זה שמחר אותה. זאת אומרת, קודם כל הצלחתי, זו הייתה המשימה שבשבילה הביאו אותי. שיפרנו אותה, ייפנו אותה, והבאנו אותה למחירה, מחירות כפיים. הבעלים החדשים, ניגשתי ואמרתי, ואם לא תרצו אותי כמנכ״ל, כי זה אפילו מקובל שבעלים חדשים רוצים וייב אחר, משהו אחר, וזה בסדר. אז רק תגידו, לא צריך להתאמר, לא צריך להתעלל, לא צריך מאחורי הגב, תגידו ואני אלך. וכשאני שואל את עצמי, וקיבלתי מענק שימור של מיליון שקל, שכל הכבוד, וזה נחמד, וממש כמה ימים לפני שפוטרתי, פרסמתי את הדוח הכי טוב של סלקום בשמונה שנים האחרונות, שזה כל הכבוד, ואיזה כיף, ואיזה יופי, וזה הצלחה. אבל בסוף, בניהול בכיר, יש גם משקל לכימיה ולרצון של שני הצדדים להתאים אחד לשני. והם רצו משהו אחר ממה שהם חשבו שאני יכול לספק. נעלבת קצת, פגעת? לא, אז זהו. אז בגלל שעברתי כל מיני מבחנים, ואז גם המבחן הרביעי, גם הבעלים הקודמים וגם הבעלים הקודמים קודמים שעבדתי עבורם, ישר הציעו לי עבודה במקום. אז אמרתי, אוקיי, אז אם גם אני עשיתי את המחירה, וגם שימרתי, וגם עשיתי את הדוח הכי טוב, וגם הציעו לי עבודה תוך 12 שעות השם ישמור, וגם לקחתי אותה, שזה בכלל השם ישמור, אז אני בסדר. אתה בסדר, איך העובדים קיבלו את זה? תראה, אני קיבלתי אהבה מהעובדים במזוודות, בארגזים, זה מאוד מאוד מרגש. אני לא יודע כמה זכו לכבוד הזה, אבל... ממש בשבוע שעבר, הזמינו אותי לפרידה מהעובדים. אל תכין כלום, תבוא כמו שאתה. אחר כך אני אספר סיפור לאן עברתי, שזה משעשע עוד יותר. ואמרתי, טוב. ואני מגיע ב-10 בבוקר לבניין של סלקום. הבניין של סלקום זה שלושה בניינים שמחוברים.
עם מסדרון של 400 מטר בין הכניסה לחדר אוכל. ומחכים לי שם כמה סמנכלים ואומרים לי, לך לחדר אוכל. ואני הולך לחדר אוכל, ובערך 1,000 עובדים במסדרון, מוכרים לי כפיים 400 מטר. שמה, הרגשתי כמו ברוס פרינגסטין או ריטה, או מה לי ולאירוע הזה. זה היה מאוד מאוד מרגש. אני גם... מה הבנת באותו רגע? אוהבים אותי, זה כיף. כיף שאוהבים אותך. עכשיו זה... אהבה זה מילה גדולה, הם מעריכים אותך. ניגשו לעשרות עובדים, ובלי להקטין את המנכ״לים הקודמים, אמרו לי, כזה דבר עוד לא היה לנו. דרך אגב, הם כולם מוכשרים ומוצלחים, והגיעו לקצה של הקצה, אז... אבל איכשהו הצלחתי לגעת בעובדים האלה. גם היה לי... אני אתן לך טיפ בנושא הזה, אבל... נגעתי בכל העובדים. נגעתי בכל העובדים. אני ממש להמליץ לעשות את זה, אבל... ובתמורה, כתבתי גם פוסט הזה בפייסבוק, אני נתתי את הלב. וקיבלתי אלפי לבבות חזרה. אז זה לכן זה מרגש. אמרתי דווקא בהחלטה שלהם, כאילו בסוף כל העובדים, דבר כזה פוגע במורל של חברה. כאילו חברה גדולה, מובילה במשק, כאילו זה... כן, אבל... זה דבר טריוויאלי, לא רואים את זה. אבל תראה איזה יופי. הפרופורציה היא חשובה. לכולנו יש תחליף. מדובר באוניות גדולות וכבדות, שכל מה שאתה צריך לכאורה זה לכוון את החרטום לנקודה מסוימת ולדעת שזה יגיע לנקודה. ואם המנוע מספיק חזק והאונייה בנויה נכון, אז במהירות של 30 קשר כפול 800 שעות עבודה זה, אתה תעשה 2,400 קילומטר, כאילו, זה אתה מכוון למטרה, זה אין מה לעשות. אז בסדר, אז שינו את הקברניט. אני חושב שזה בסדר. אני לא... השלמתי קדנציה גם, אתה יודע, אם זה לוקח אחרי שנה, אז מילא, כמעט 3 שנים, אז לא... הייתי נשאר עוד שנה, עוד שנתיים, עוד 3, אבל בסוף רצו משהו אחר, בהבנה ובהסכמה. אמרו לי, תפנה, והתפניתי. איך אתה לוקח את זה? זה באמת יפה לראות איך אתה לוקח את זה. והיום אנחנו בספטמבר 24, נכנסת כבר תפקיד חדש, אלקטרה פאוור. כן. יש משהו, מה מרגש אותך שאתה נכנס לתפקיד חדש? קודם כל אני מאוהב. מיד אני מתאהב. ואני ישר הולך לנקודות החוזקה, ואני יורד למטה ללמוד מהאנשים, ואני פוגש את העובדים, המסורים והמחויבים של החברה הזאת, שחלקם עם ותק של 30 שנה, שכל יומם וכל עשייתם היא דאגה אמיתית להצלחה ולאיכות של מה שהם עושים. ובמקרה הזה, זה, סלקום היא כאילו הייטק. כאילו, כן? לכאורה. באת מעולמות האלה, אבל לא גם סלקום, ובאת מהתקשור, ובאת מהתקשור. עולם התקשורת הוא כאילו נורא... זה עולם חדש עכשיו. אז נכון. באתי לעולם שמכנים אותו צווארון כחול. אין שום דבר רע בצווארון כחול. מאוד יפה לך. יפה, מתאים. או לצבע שלי, כחול זה יפה. ואתה הולך ופוגש עובדים, וממש, אני אספר על עובד ספציפי, כי זה ממש מרגש בעיניי. עכשיו באלקטרה פאוור. באלקטרה פאוור. יש ועד, ועד עובדים באלקטרה, ויש ועד עובדים בסלקום. עכשיו שוב, כל אחד והייעוד שלו ומה שהוא רוצה להשיג והכל בסדר. הוועד, ביור הוועד של אלקטרה פאוור, בחור בן 60, בחור בן 69, שהוא עושה סלילים. מה זה סלילים? זה הוא לוקח צינורות נחושת שאפשר יהיה לחבר את הגז, הוא מחבר להם את האום שיסגור על הבלון. כמה סלילים איליה עושה בשנה? 15,000. והוא יושב ראש הוועד, והוא בן 69, והוא בא כל יום, שעה וחצי באוטובוס, מבת ים לרמלה. בוא נה, אתה יודע, זה צמרמורות.
זה ישראל היפה. עזוב עלה מרוסיה, ועזוב, עזוב, עזוב. כאילו, זה ישראל, זה עם ישראל, זה כל כך יפה. עכשיו, אם אתה בטעות גם אוהב אנשים, כמוני, אז כל אחד כזה זה סיפור, זה עולם ומלואו, זה אנשים נהדרים. ואין מישהו בעולם שמבין מה אלקטרה פאוור צריכה יותר ממנו. אז דבר איתו, תשמע. אז זה הדברים היפים בעבודה, שאתה נהנה ואתה קם ו... מרתק. מה שאתה אומר, אתה קם בשבילם בבוקר. נכון. ומה בכל זאת האתגרים שתפויים לך, מה... תראה, אז אני רואה, הקובע? אני רואה, וזה שוב, זה בעולם של ניסיון, אני רואה את זה כמו, כמו בסרט המטריקס, שהכוכב, קיאנו ריבס במקרה הזה, הוא מצליח להאט את התמונה ולראות אותה ברור, לא יודע, מי שמכיר את הז'אנר, יורים עליו כדורים, הסוכנים, סמיטים האלה, יורים עליו את הכדורים, והוא רואה אותם לאט. ויש כדור, והוא לוקח אותו, כי הוא רואה אותו לאט, ומזיז אותו. אני מסתכל על אלקטרה, ואני יודע בדיוק, ברמה של לייזר, מה צריך לעשות, בשביל להחזיר אתרה ליושנה, ולהפוך אותה מחברה שהייתה... מיליארד 200 מיליון שקל בהנפקה, והגיע להיות שני שליש מזה, בתקופה קצרה, ואני אעשה את זה. וזה להקטין את החוב, וזה להגדיל את ההכנסות, וזה להתמקד חזרה בעולמות ה... אתה כבר את החזון, אתה רואה את... כן, כן, התמונה ברורה, דרך אגב, גם הבעלים, שוב, כי אתה לא לבד. הבעלים... מאירים לך את האור. חבר, אני צריך לעשות טניס, הוא שחקן טניס מדהים. מהאנשי עסקים בארץ, לדעתי הוא השחקן טניס הכי טוב שיש. כן, מייקי. הוא גם מאוד שמור. שחקן מדהים, יש לו מגרש בבית, והוא משחק מדהים. זה כאן אני מחבר. אני יודע, אני לא אשחק איתו טניס. לא, בדיוק. אם הוא מזמין אותך, אני משחק טניס. אני לא אשחק איתו טניס. לא. אבל אני כן אלך איתו מכות. אני יותר חזק ממנו. אבל זה לא, סתם. מה הבעלים התחלת? גם הבעלים בכניסה לתפקיד נתנו לי זוויות של הוויז'ן של איך הם רואים את הדברים, ואני חייב לפרגן, הם רואים נכון ומבינים את האירוע הזה. מה המגמות בתחום הזה? המגמות בתחום הזה זה כל שוק האנרגיה, זה שכונה מאוד מאוד גדולה של נושאים, מורכבת מצד אחד חלומות והזדמנויות, ואחד, ומצד שני, ה-bread and butter. וה-bread and butter is here to stay. זאת אומרת, וסלחו לי כל הירוקים למיניהם, נפט ודלק ימשיך לזרום בשפע גם בעשור הקרוב. וכאיש עסקים, כמנכ"ל של חברה, אז אני צריך לדאוג שכמה שיותר נוכל ליהנות מהגז, מעולם הגז, בבתים הגז זורם, וזה פתרון יעיל וזול, וגם הוא ירוק, אם זה הגז הטבעי, אנחנו מתדלקים את האוטובוסים של כמעט 1,000 אוטובוסים של חברות התחבורה המקומיות בישראל, והנה אתה עושה אנרגיה ירוקה אמיתית, זה גז טבעי, לא זיהמו בשביל להפיק אותו ולא ולא ולא, ושוב, הסתכלו לירוקים שיכולים להגיד שזה כן, אבל בסוף, באלטרנטיבות, גם צריך להגיע ממקום למקום. אז הנה, אתה לא מאמין בכל הקטע הזה של ה... לא מאמין זה מילה גדולה. אני רוצה פתרונות, ואני רוצה כמה שיותר ירוק, ואני רוצה כמה שיותר בריא, אבל אני רוצה גם איכות חיים, וזה שחשמל מזהם, כי מה לעשות... באמת אם הוא לא מגז טבעי, אז עדיין, מה לעשות? אנחנו במאה הנכונה, והמזגן צריך לעבוד כשלא נסבול מהחום, וגם אם יש לזה השפעות רעות, אנחנו... אתה כמו מאמן כדורגל, כשאתה מנכ"ל, אתה לוקח את הצוות איתך? יש מנהלים שאתה לוקח איתך שיבואו, שאתה סומך עליהם? תראה, זו שאלה מאוד יפה. אני כמעט ולא לוקח עובדים איתי, לקבוצות האחרות, מתוך כבוד והערכה למקום שהייתי בו ולבעלים של המקום שהייתי בו. ומתקשוב לסלקום לא הבאתי עובד אחד. מפלאפון לתקשוב לא הבאתי עובד אחד. אני כן, בגלל שאני מכיר הרבה מאוד אנשים ויש לי היסטוריה מאוד ארוכה, אז הבאתי מישהו שעבד איתי בהוט
לתקשוב, והבאתי מישהי שעבדה איתי בסלקום של פעם לסלקום של היום, אבל בגדול אני לא... אתה מגיע לחברה, אז אתה מאוד בודד בחברה בסוף היום, אתה מגיע לבד. אני מראש בודד. עוד פעם את ה... המנכ״ל הוא מראש בודד, וזה נכון, אבל אני מנסה להתחבר למה שיש, להפיק ממנו את המקסימום. לפעמים זה לא מתאים למי שיש, הסגנון או השיטה או הגישה, אז כן אפשר להחליף, כן אפשר... מי אתה מתייעד שם בפסגה, בתור מנכ״ל? מי האנשים שאיתך שם? אתה אומר, מנכ״ל זה להיות בודד. נכון, זה להיות בודד. יש אנשים שאתה קרוב אליהם טוב, שאתה מתייעד, שאתה... כן, האמת שאני מתייעץ קודם כל, בראש ובראשונה, עם העובדים שלי, עם הסמנכ״לים שלי, אני מקשיב, אני לומד, אבל כשאתה מגיע לתפקידים כאלה, אז אתה גם מאוד מסתמך על האינטואיציה שלך ועל הניסיון שלך. אני מרגיש שהניסיון שאתה צובר הוא פרייסלס. עכשיו שוב, הסלחו לי ילדים בני 30 שחושבים שהם יכולים להיות מנכ״לים של העולם, דרך אגב הם יכולים, יש כאלה שזה גם מצליח, דרך אגב אחד לזה גם מצליח. אבל החוויות שאתה צובר לאורך הדרך, שמכינות אותך לאתגרים שמחייבים אותך לתפקידים האלה, הם פרייסלס. ולכן כשאני עובר מסלקום לאלקטרה פאוור, לוקח לי שבוע, ואני יודע מה צריך לעשות. שבוע. שלושה ימים, לא רציתי להשתחצן. יפה. כן. אני רוצה לשאול אותך כמה שאלות. קצת יותר. אם היית יכול לתת לדניאל של תחילת הדרך, עצה אחת, אם אתה רוצה, מה היית נותן לו? תראה, מכיוון שברוב הצליח לי, אז אני חושב שהבריאות היא מה שחשובה, וכשאתה צעיר ובריא, אז אתה מזלזל באירוע הזה. הייתי אוכל יותר נכון, הייתי שומר על עצמי יותר. אתה מצליח לשמור על בריאות עכשיו בתור מנכ״ל שעובד הרבה? אז כן, אני לא, מה שנקרא, לא תראה אותי בספורט אילוסטרייטד, ולא תראה אותי מדגמן קוביות, אבל כן, אני מצליח בגדול. מצליח לשמור על בריאות? לשמחתי הטכנולוגיה עוזרת, זריקות, אפשר פתרונות נוספים, אבל כן. אם אני אשאל את העובדים שלך, מה הם יגידו עליך שהתכונה הכי בולטת שלך? אני חושב שהם יגידו שאני בגובה העיניים, יגידו מנהיג, ויגידו שמחת חיים. זה מה שאני חושב שהם יגידו. אני מחלק סוכריות בעבודה. הם יאמינו שאתה זאב בודד? שאתה ככה... אני לא חושב שאני זאב בודד. זה שאני לבד, זה המציאות. אני לא זאב, אני כל הזמן מוקף. אני כל הזמן מוקף. אבל בסוף... סליחה, וזה לא אמירה פוליטית, אני באמת מאמין בזה, אתה הראש, אתה אחראי. אני הראש של האירוע הזה. אז גם אם אתה סמנכ״ל השיווק, ואתה נותן עצה, ואני מקבל אותה חלקית, או לא מקבל אותה, או מקבל אותה במלואה, זה שלי. אני אחראי. וזה מה שעושה אותך בודד. ואם אני אקשל, זה אני קיבלתי את ההחלטה הזאת. נכון, אתה לעסת לי את התבשיל הזה, ואני בחרתי לאכול אותו. אבל once אני, זה אני. וזה הבדידות. אני, אם זה יצליח, אני אחלק את כל הקרדיט לכולם. ואם זה יקשל, זה שלי. מי מרשים אותך? מרשים אותי מלא אנשים, ומרשים אותי דברים קטנים. ומה? עובד שעושה 15,000, זה מרשים אותי ברמה מטורפת. מרשים אותי... זה גם מרגש אותך קצת, כן, הסיפור לא, זה הזה. מרשים זה בן דוד של מתרגש. מרשים אותי עקשנות, מרשימה אותי, שאנשים לא מוותרים לעצמם ומצליחים. מרשים אותי, אני אקרוא לזה גרמניות, אתה יודע מה זה, שוב, זה יכולת לא לוותר. לא לוותר, כי הרי כל היום אומרים לנו אי אפשר, לא תצליח, זה לא יעבוד.
ואתה מנסה לפרוץ כמו שיטפון, מאיפה אני אצליח לעבור את השלב, ובסוף אתה פורץ את הדרך, זה מאוד מרשים. ראית שיטפון פעם? זה מרשים בטירוף. אתה רואה איך המים בסוף פורצים את מה שהם צריכים לפרוץ ושיטפון. זה מרשים. אתה משתעמם? אתה בחור שמשתעמם? לא, אני... קודם כל הספורט... מה משעמם אותך? אז תקשיב טוב. הספורט האהוב עליי, ואני אחד הטובים בו, זה שינה. אני ישן... זה חשוב מאוד. אני ישן כמו לוויתן. אני ישן... כמה שעות אתה ישן בלילה? אז אני לא ישן לצערי הרבה, אני ישן 7, לפעמים 8 שעות. יש מצליח כמוך, מנהל, זה לא מעט. אני הולך לישון 9:30. ב-10. וואו. אם ב-10 מצאת אותי ער, זה כי היה אירוע. וואו. אני לא מכיר אנשים שהולכים לישון בשעה הזאת. אני הולך לישון... רק מתחיל המרוץ המיליון וכל התחלת. שאתה לא רואה. אז אם משעמם לי, אני רואה המרוץ המיליון. אבל לא, אני לא מגיע לזה. אני ממש הולך לישון. אני גם, מהרגע שאני קם בבוקר ועד שאני הולך לישון, אני באון. אני לא ב... אני מתג של און אוף. אני לא דימר. אני לא עכשיו נותן 70%. אני פה בשיחה איתך, אני נותן 100%. אני לא נותן 70. אני נותן 100, כל הזמן. נגמר הכוח, הולך לישון. מדהים, מדהים. אפליקציה שאתה לא יכול בידי, אתה איש של טלפון? כן, אז קודם כל אני איש הכתב, אני לא יכול בלי הווייז. אני נוסע הביתה עם ווייז. אני ממש נסעתי השבוע לראות את האתרים בקריית אתא, את חוות הגז, נופלים טילים, אני נוסע לקריית אתא. אנחנו חברה חיונית, אנחנו עובדים. אז המנכ״ל ייסע לקריית אתא כשנופלים טילים, וייתן דוגמה אישית, כי זה לא חוכמה לשבת במשרד ולהגיד, חבר'ה, עובדים רגיל. לא, לא, עובדים רגיל, אז הנה, גם אני בעבודה, ונסעתי לחוות גז בנתניה, בקריית אתא. נחב, טילים, גז, אני שמה, לא עושה את עצמי. ומשם נסעתי לאלון תבור, לחוות הגז הטבעי שלנו. Anyways, שמה? זה נורא. נגמרו לי החיים. נגמרו חיים. אני שרפתי רק מהלחץ. מה אתה עושה? אתה מתקשר להשיב כזה? חבר טלפון. חבר טלפון כל הדרך, כולל לעצור לשלושה שוטרים באמצע, פלוס שני אנשים, כי אם אני כל 2 קילומטר לא יודע איפה אני, זה פחד אלוהים, אני ממש, זה, אז ווייז, ממש אני חייב ווייז. מה התחביבים? יש תחביבים שאתה עושה? כן, אז יש לי, אני אתן 2 תחביבים. חוץ משנה, לא? שנה זה הספורט. זה הספורט, נכון. ספורט אהוב. אז 2 תחביבים, אחד שאני שונא, שנאת מוות, ועושה אותו בתדירות של 4-6 פעמים בשבוע, וזה שוחה, ואני שונא את זה. אבל זה בריא, חשוב. אז שיהיה לך לבריאות. אבל מה, איך זה קשור אליי? למה אני צריך לעשות את זה? לפני 7 שנים, לצערי, עשיתי ניתוח תחזוקה נוסף, ומאז אני לא יכול לרוץ או לשחק כדורסל, שמה שעשיתי זה לשחק כדורסל בעיקר, ולא היה לי מה... אותה כף רגל, אותה כף רגל, כל הזמן אותה כף רגל, והייתי צריך לעשות ספורט אחר, אז הלכתי לשחות. זה עונש שאין כדוגמתו, זה משעמם למות, אין בזה סיפוק. אין אדרופינים, אין כלום, ואני שוחה 6 פעמים בשבוע, 5 פעמים בשבוע, 2-3 קילומטר כל פעם. השאלה פה, אתה יודע, איזה תחביב להנאתך? זה תחביב לא להנאתך. אבל זה תחביב, זה הרבה שעות אני עושה בזה. אני חובב מוטורי. יש לי אופנוע כבד, יש לי רכב אספנות, יש לי רכב ספורט, יש לי ג'יפ, ואני מקפיד כל יום להתאים את המצב רוח שלי לרכב שאני נוסע בו. נגיד אם אני למטה, אני אסע עם האופנוע. אם אני עצבני, אני אסע עם הספורט. אם אני רפוי, אז אני אסע עם הג'יפ. כאילו אני מתאים את עצמי לאירוע הזה, ואני מאוד אוהב. ואני קונה ואני מוכר ואני קונה ואני מוכר ואני מאוד אוהב. שאלה האחרונה שחייב לשאול אותך, אם לא היית בעולם העסקי, מה היית? תראה, אני אוהב במה. אז אולי מורה, אולי, כאילו בדרן זה לא מעניין, אבל אולי מורה, כי צריך להיות ערכי, זה לא יכול להיות רק במה. במה עם ערכים. מורה זה טוב. אהבתי מאוד את התשובה. תשמע, אני מדהים, ממש שמח שבאת. כיף גדול לערך אותך, ללמוד את כל הדברים שאמרת פה, זה דברים שגם אני מתחבר אליהם לחלקם.
חי אותם. אז כיף שבאת, רק להגיד לך תודה רבה. תזמין כל יום. תודה רבה לכל המאזינים והצופים שהצטרפו אלינו אל הפרק הזה במכת פתיחה. הפודקאסט שמערך את המנהלים והמנהלות הבכירים במשק, בוגרי הקריה האקדמית אונו. היום פגשתי את דניאל ספיר, וכמו כולם, גם אני רוצה להיות חבר שלו.